ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים למפגש נוסף של האקדמיה המקוונת של המרכז למורשת יהדות אתיופיה. אנחנו שמחים לארח הערב את אפרת ירדאי. אפרת היא דוקטורנטית לסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב, חוקרת את המאבק לאזרחות והכרה של יהודי אתיופיה בין השנים 1955 ל-1975, מלגאית של המכון הישראלי לדמוקרטיה בתוכנית זכויות אדם ויהדות, ויושבת ראש אגודת יהודי אתיופיה, עוסקת בפעילות ציבורית למעלה מעשור והובילה מספר יוזמות חברתיות תחת הכותרת זהות שחורה במרחב לבן, פרסמה עשרות מאמרים בערוצי התקשורת השונים בנושאים של צדק חברתי, שוויון ואפליה ממסדית בישראל. כותרת ההרצאה שנשמע תכף היא אי-לגליות יהודית והמאבק לאזרחות, יהודים אתיופיים בישראל בין השנים 1955 עד 1975. אנחנו כבר מתחילים, אני מבקש לשמור על מיקרופונים סגורים במהלך ההרצאה, יהיה בסוף, אפרת תיתן לכם זמן לשאלות ודיון. אנחנו כן נשמח מי שיכול ורוצה שידליק מצלמה ונוכל לראות אתכם. זהו, אפרת, בבקשה, הבמה שלך. ערב טוב לכולם, תודה רבה על ההזמנה למרכז מורשת ולדניאל על ההכנה של כל הדבר הזה. אני אדבר איתכם היום על הדוקטורט שלי, שהוא, יש לו עוד זמן להפוך לדוקטורט, אבל אני אנסה לתת לכם קצת טעימות ממה שאני עושה. ומה שאני מנסה לשאול במחקר הזה, זה לאן נעלמו היהודים האתיופים שעלו לישראל לפני נובמבר 85. זה השאלה הגדולה, זה המהות של המחקר שלי. וגם איך, חוץ מהשאלה הגדולה הזו של היסטוריה, גם איך המצב הזה של היעדרות מהנרטיב ההיסטורי בא לידי ביטוי בחיים של אנשים, ומה זה אומר להיות ללא מעמד אזרחי במדינת ישראל. בהרצאה הזו אני אנסה להציג שתי זוויות. אחד, זה משהו שאני מתעסקת איתו כבר הרבה שנים, לנסות לתאר את ההשתלשלות הכרונולוגית של הפרק ההיסטורי של לפני מה שאנחנו מכירים כמבצע משה, ולאו דווקא בסמוך למבצע משה, אבל עד 75. אנחנו לא יודעים עליו יותר מדי. וגם לתת את המבט של האנשים להיות בלתי חוקי במצב, בחיים של אנשים, בתכלס בחיים, במצב שהוא לימינלי, שהוא בין לבין, שאתה חושב שאתה יהודי, המדינה לא חושבת שאתה יהודי, מה ההשלכות של זה, ההקשר של מדינה שהיא נותנת אזרחות מתוקף השייכות שלך לעם היהודי, ואיך בעצם זה בא לידי ביטוי בחיים של אנשים. למה אני עושה את המחקר הזה? לכל מחקר יש איזושהי מוטיבציה פנימית, מעבר, גם ברמה המדעית, האנליטית, לאתר איזשהו חסר בגוף הידע שיש לנו, אבל גם איזושהי מוטיבציה אישית. אני חושבת זה ידוע שרוב ההגירות, הגעות לישראל של יהודים, בעצם ממוסגרות בתוך הנרטיב הלאומי הגדול של מדינה יהודית, קיבוץ גלויות וכו'. ובעצם הנרטיב האידיאולוגי הגדול הזה לא מאפשר לסיפורים קטנים להתקיים. הסיפורים של אנשים שהם לא, החיים שלהם לא מורכבים רק מהחלום על ירושלים, החיים שלהם הם הרבה יותר מורכבים מהחלום על ירושלים. זה דבר אחד. דבר שני, זה איזושהי נטייה של הנרטיב הממסדי לעשות הומוגניזציה של עולים מאתיופיה. זאת אומרת, וגם יוצאי אתיופיה עצמם שמספרים את הסיפור של העלייה שלהם בתוך המסגרת של מבצעי העלייה.
זאת אומרת, אם אני אספר לכם עוד רגע שיש אנשים שהגיעו לפה בשנות ה-50 וה-60 וה-70, זה לא מסתדר עם הנרטיבים המוכרים, ואז בעצם אנחנו יוצרים איזושהי השטחה של קבוצה מאוד מאוד גדולה ומגוונת. הדבר השלישי, וזה לא בסדר היררכי, זה הפער בין הסיפור האישי שאני מכירה מהבית של ההורים שלי, לבין מה שלימדו אותי כל הזמן במסגרות כאלה ואחרות, בעיקר באמצעות אמצעי התקשורת במערכת החינוך. השיטת מחקר שלי היא בעצם עבודה עם ארכיונים, עם מסמכים ארכיוניים, ואני עובדת עם ארכיון המדינה, ארכיון חזי עובדיה, שזה שני ארכיונים מרכזיים במחקר שלי, גם ארכיון עיתונות היסטורית, שזה ארכיון עיתונות שמאפשר לי לאמץ כל מיני חומרים, מסמכים שאני מגיעה אליהם, לדעת אם הייתה להם איזושהי נראות תקשורתית, וגם ארכיון של האגודה האמריקאית למען יהודי אתיופיה, שיושב ב-American Jewish Historical Society בניו יורק, הארכיון הציוני בסדר גודל יותר קטן, אבל גם, וארכיונים שהם מאוד חשובים ומגניבים, זה הארכיונים הפרטיים של האנשים, שבעצם בהרבה מן המקרים לא מעבירים את זה על מוסדות, אלא פשוט אנשים שמחזיקים בבית שלהם מסמכים מהתקופה הזו. אז זה המימד של הארכיון. המימד השני זה ראיונות שאני עורכת עם אנשים שעלו בשנים האלה, ומה שאני עושה זה בעצם לנסות לעשות מעין שתי וערב מכל החומרים האלה, ולייצר איזושהי תמונה היסטורית מורכבת יותר ועשירה יותר ממה שיש לנו היום. אז אני אתחיל עם המימד הראשון של מה הקטע הזה בין הנרטיב שאני רוצה לחשוף לבין הנרטיב הקיים. ואני אוהבת לקרוא לזה היסטוריה לעומת היסטוריוגרפיה. ובעצם מה שאנחנו מכירים זה הגילוי של יהודי אתיופיה על ידי חוקרים שונים, מי שמכיר פה קצת יוסף הלוי ויעקב פייטלוביץ' אחר כך, אחרי זה תקופה, וכמובן שמדובר בגילוי, זאת אומרת העולם היהודי נחשף פתאום לקבוצה יהודית שחורה באתיופיה, אחרי זה אנחנו מאוד מכירים את המסע לסודאן, את הסיפור של צה"ל והמוסד, אם אני חושבת על דמויות משמעותיות בהקשר של הנרטיב הזה, של ההיסטוריוגרפיה הזו, זה הרב עובדיה יוסף ומנחם בגין, שהם דמויות שקיבלו מקום של כבוד בסיפור הזה, בצדק, אבל אני חושבת שבעצם מה שאני רוצה להראות, שההדגשה וההבלטה של חלקים מסוימים, עכשיו הדבר הזה כמובן לא יכול להתקיים בלי שיתוף פעולה מלא של חוקרים, בעיקר חוקרים ישראלים, שבעצם משתפים פעולה עם הנרטיב הזה ועשו בעצם עבודה מדעית לא נאמנה לתחום המקצועי שלהם של מדע, שזה באמת לחשוף אותנו לדברים חדשים ולחפור ולחקור. אוקיי, אז הסיפור הזה, הנרטיב הזה של המדינה לא היה יכול להתקיים בלי שיתוף פעולה של חוקרים. מה שאני טוענת בעצם שבין 1948, בעצם מקום המדינה עד 1984, יהודי אתיופיה נוכחים בישראל ומקיימים קשרים מתמשכים עם מוסדות מדינתיים ודתיים. אני לא אפרוס פה את כל החומרים כמובן, אבל אני אנסה לתת לכם טעימות מהקשרים שיהודים אתיופים מקיימים עם מדינת ישראל. זה מכתב מארכיון המדינה משנת 57, וזה מכתב לרב שמואל קיפינס, ושם בעצם מתואר המקרה של נערים פלאשים שנמצאים, בני נוער ובנות נוער פלאשים שנמצאים בישראל, ואיך בעצם צריך להעביר אותם גיור. אוקיי? אז זה כבר בשנת 57, יש איזושהי התדיינות בני נוער שנמצאים פה, אנחנו מדברים על מה שאנחנו מכירים
נערי כפר-בת. אחד זה שזה בית דין מיוחד לגיור פלשים, שבית דין מיוחד זה אכן מיוחד. אין סיטואציה דומה לזו בהיסטוריה של מדינת ישראל. זאת אומרת, בדרך כלל כשאנשים רוצים להתגייר זה או שהם לא יהודים, או שהם לא יהודים. כאילו אין אופציית ביניים, ויהודים אתיופים בישראל נמצאים במין אופציה כזו של גיור מיוחד, שזה מה שאחר כך אנחנו נשמע בהמשך, מה שנקרא גיור לחומרה. אז זה דבר אחד. הדבר השני שחשוב, זה שכל הגופים מכותבים פה, גם הסוכנות היהודית, גם הרבנות הראשית, גם הרב הראשי ההרצוג, שהוא כאילו נחשב לצד המתנגד בעצם לזה שיהודים אתיופים הם בכלל יהודים. אז זה ב-57. עכשיו פה זה מסמך שאנחנו קופצים לשנת 65, וזה מסמך מארכיון המדינה, ממשרד החוץ, מכתב על שגרירות אדיס אבבה, שזה חלק מהתכתבות מאוד נרחבת, כ10 מכתבים, שכולם עוסקים בתוכנית ליישב 50 משפחות פלשיות בגליל העליון. זו תוכנית שבסופו של דבר נגנזת, אבל אנחנו יודעים שיש כל מיני ניסיונות, וגם המכתב הזה גם אומר לנו, מצביע לנו על איזושהי חוסר אחידות בין המוסדות. זאת אומרת, כשאנחנו חושבים על המדינה, אנחנו חושבים באופן אוטומטי על גוף שיש לו איזושהי קוהרנטיות, אבל לא, אנחנו רואים שבעצם יש כל מיני ידיים שמתעסקות בנושא הזה, ולא תמיד הידיים האלה מושכות לאותם כיוונים. זה מכתב מארכיון חזי עובדיה, משנת 71, מכתב לרב הראשי הספרדי יצחק ניסים, שהוא גם נחשב מאחד המתנגדים לרעיון שיהודי אתיופיה הם יהודים. מכתב מ17 מבוגרים מקהילת תיגראי שבצפון אתיופיה, בתרגומו ובתיווכו של בנימין עדנאני, זיכרונו לברכה, בו הם מצהירים שהם מקבלים את סמכותו הדתית של הרב הראשי הספרדי, יצחק ניסים. זה רק כמובן הפתיח של המכתב, שזה גם טקסט מאוד יפה. לכבוד אדוננו הנכבד הרב הראשי, הראשון לציון הרב יצחק ניסים, ראשית אנו דורשים בשלום אדוננו הנכבד, אנו יהודי אתיופיה נמצאים בגלות הרחוקה רחוקה, מאז היותנו בין גויי הארץ. בקיצור, טקסטים מאוד תנכיים ויפים. אוקיי, אז מה שניסיתי להראות פה זה קצת ממסמכים שנמצאים כאילו מתפרסים על כמה עשורים, ושבעצם מראים שיש קשרים. בין 71 ל-73 יש איזושהי אינטנסיביות גם בנוכחות של יהודים אתיופים בישראל, וגם בקשר בין יהודים אתיופים ישראלים שנמצאים בישראל, הם לא ישראלים עדיין, עם הממסד וגם עם הקהילה היהודית באתיופיה. ב-72 בעצם משרד הפנים מוציא צווי גירוש לצעירים פלשים, שבעצם מבחינת משרד הפנים הסתננו לישראל, והם שוהים בלתי חוקיים. שנה לאחר מכן, הרב עובדיה יוסף פוסק הלכה, שאנחנו מכירים אותה כפסק הלכה, אני קצת בספק אפילו אם זה פסק הלכה, אבל המכתב המפורסם שהוא משנת 73, ג' באדר, שהוא עונה לחזי עובדיה, ובו הוא אומר לו שיהודי אתיופיה הם יהודים לכל דבר ועניין. מה שמעניין במכתב הזה, זה שהוא לא מתייחס שם לגיור או לכל אספקט כזה, הוא רק אומר שהם יהודים משבט דן וצריך להכליל אותם בכלל ישראל. באותה שנה במשרד הקליטה מוציאים את דוח הפלשים, את פרופסור יוסף ליטבק, שזה דוח שהוא בעצם מחזק את המחנה של מתנגדי העלייה, ושם הוא מסביר למה יהודי אתיופיה הם בעצם לא יהודים. הוא נותן גם היבטים גנאולוגיים, זאת אומרת,
הם לא יכולים להיות משורש עם ישראל, בגלל שזה בעצם קבוצה שהתגיירה, וזה לא קבוצה מקורית וכו'. ומצד שני הוא נותן גם היבטים סוציולוגיים, של זו קבוצה שיהיה לה מאוד מאוד קשה להשתלב בחברה הישראלית. אנחנו גם יש לנו בעיות בין גזעיות, ככה הוא מתאר את זה, בין מזרחים לאשכנזים, ומהצד השלישי הוא נותן גם היבט של בריאותי, של זו קבוצה שעשויה להכניס לפה מחלות וכל מיני דברים שהמדינה לא תוכל להתמודד איתם. בהמשך לפסיקה של הרב עובדיה יוסף מתחילה איזושהי, יש התנגדות מצידו של הרב האשכנזי. אני האמת לא הכרתי באופן מעמיק פוליטיקה של הרבנות, אבל מסתבר שגם המאבק בין הרב האשכנזי לרב הספרדי, הרב עובדיה יוסף לרב גורן, בעצם זה איזשהו מאבק שיושב על איבה מאוד מאוד חזקה בין שתי הדמויות האלה. נחשפתי לקטעי עיתונות מאוד מאוד קשים של התנגחויות בין השניים, בלי שום קשר לסיפור של יהודי אתיופיה, ואני חושבת שחלק מהעניין של מחקר זה גם למקם את הסיפור האתיופי בתוך מערך כולל של פוליטיקה ומאבקים אחרים. בשלב הזה בעצם יהודים אתיופים שנמצאים בישראל ללא מעמד, מנסים ללכת לנתיב של איחוד משפחות. זאת אומרת, אם אתם לא רוצים שיגיעו לפה קבוצה גדולה של עולים, אז קודם כל על בסיס הומניטרי אנחנו דורשים איחוד משפחות. בשביל שיהיה לכם קצת יותר מעניין, אז הבאתי גם חומרים שכמובן האישי והמחקרי מתערבב פה. זה המכתב שאבא שלי בעצם מקבל בשנת 71, בו מודיעים לו שפג תוקף רישיון ישיבת ביקור, והוא מתבקש לעשות את הסידורים המתבקשים ולעזוב את הארץ מיד. מיד לאחר מכן הוא שולח בקשת עלייה במסגרת איחוד משפחות. זה גם כמובן, כמו שאתם רואים, חומרים מארכיון חזי עובדיה. זה המכתבים, זה ההתכתבות בין חזי עובדיה לרב הראשי עובדיה יוסף. אוקיי, זה לאחר איחוד המשפחות, זה ההורים שלי, אמא שלי בעצם, אבא שלי מגיע ב-1970, ואמא שלי מצטרפת אליו ב-1973 במסגרת איחוד משפחות. בין 75 ל-77 יש עוד העניין הזה, המצב של המעמד של יהודים אתיופים בישראל משתנה. ב-75 יש החלטת ממשלה שמכילים את חוק השבות על יהודי אתיופיה, ובעצם זה רגע שכל הבעיות אמורות להיפטר, ואמורים להגיע כל יהודי אתיופיה בארץ, מה שכמובן לא קורה. לפי מפקד אוכלוסין של התאחדות יהודי אתיופיה, ב-1975 יש בישראל 200 יהודים אתיופים. עכשיו, ההגעה של יהודים אתיופים היא הולכת הכמות של יהודים אתיופים שנמצאים בישראל הולכת וגוברת ככל שהזמן עובר, ורק באוגוסט 77 הקבוצה הפורמלית החוקית הראשונה שלא מגיעה בדרכים לא דרכים, 122 יהודים מאתיופיה מגיעים לישראל. כמובן שהדבר הזה מבחינת החבר'ה שנמצאים פה זה מהלך מעליב ומגוחך שבעצם מחכות שם אלפי משפחות, ובעצם מה שהממשלה מסוגלת לעשות זה להביא 122 אנשים, ובעצם יושב ראש התאחדות, אברהם ירדאי, ההתאחדות עצמה, שולחים מכתב למנחם בגין, ומבקשים לעשות פעולה יותר משמעותית, ולעלות באמת, לעשות פעולה המונית של עלייה, והם מחליטים לפנות למנחם בגין.
כמובן ששוב, העלייה מתמהמת, ומתחילים לצאת להפגנות. זו הפגנה, אני מקווה שחלקכם מזהים פה כמה אנשים. למעלה ישיבת התאחדות של משמאל לימין זימנה ברהנה, זכריה יונה ואברהם ירדאי. ב-1978 הם מפיצים מכתבים לכל חברי הכנסת. אוקיי. אז זה איזשהו מהלך היסטורי, כרונולוגי של באמת בקצרה ובצורה לא מעמיקה, רק לסבר את האוזן לגבי דברים שהתרחשו לפני מבצע משה. זאת אומרת, מבצע משה והעליות הגדולות שבאו לאחר מכן, הם תוצאה של מהלכים יותר מורכבים וארוכים של אנשים שהיו פה 30 שנה. אוקיי, אז סיימנו את החלק הזה של השתלשלות היסטורית בזעיר אנפין. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לנסות לתת לכם טעימה ממה המשמעות של להיות יהודי אתיופי לבד בשנות ה-60 וה-70. ואני רוצה לשתף איתכם חומרים מתוך הרעיונות שלי. אז אני אדבר עכשיו על 3 דמויות, שאפשר לחשוב שהן מאוד מאוד דומות, אבל הן גם מאוד מאוד שונות, ולנסות להבין כאילו מה עובר עליהם, ומה הם צריכים לעשות ברגע שאין בעצם מדינה מאחוריהם. אז זה סיפור של, הכל זה שמות בדויים, סיפור של משה, יליד 48, בן יחיד לאמו, משפחה מבוססת מאזור גונדר, הגיע לישראל ב-1972 עם אשתו ובנו, והוא הגיע לפה באמצעות ויזה לחודש, הוא קיבל ויזה לחודש. אני מנסה לחשוב, בתוך הרעיונות האלה אני מנסה כאילו לצייר איזשהו פרופיל של בן אדם. אולי כדאי גם להגיד שהרעיונות שלי הם לא רעיונות של שאלונים, זה רעיונות של מה שמכונה סיפורי חיים, ואני נפגשת עם הבן אדם 2 פגישות בדרך כלל, ובממוצע רעיון אורך כ6 שעות. ברעיון הראשון זה כרונולוגיה של סיפור החיים, והרעיון השני אנחנו מתמקדים בדברים שהחסרנו בחלק הראשון, או דברים שאני רוצה לשמוע עליהם קצת יותר. אז הסיפור שאני נותנת לכם פה על הפרופיל ואחרי זה ציטוטים, זה 2 מתוך רעיון של 6 שעות. אז משה, יליד 48, כמו שאמרתי, סיים תיכון, למד במכללה, עבד 3 שנים, הגיע לחומורה, שזה יישוב שהיה חלק מתוכנית להקים שם התיישבות יהודית, תחת הרעיון של יונה בוגלה, אז הוא מגיע לחומורה לבקשת יונה בוגלה, והוא עוזב אחרי שהוא חולה במלריה, וכמובן אין שום סיכוי שהוא חוזר לשם, בגלל שהוא בן יחיד, וחשוב יותר מדי למשפחה. הוא מתחיל לעבוד בגונדר, בעבודה המקצועית שהוא רכש, מתחתן, פוגש זוג אמריקאים יהודים עשירים, הוא שומר איתם על קשר בהתכתבות. הזוג האמריקאי הזה מחליט שהוא רוצה לגייס כסף לטובת כרטיס טיסה לישראל, למשה ולמשפחתו הצעירה. הוא מוציא דרכון באדיס אבבה, בשנת 71. השגריר דאז חנן לינור מאשר לו נסיעה לישראל ללא אשתו ובנו, כמובן כדי שהוא יחזור, כדי לוודא שהוא יחזור לאתיופיה, והוא לא מתכוון להשתקע בישראל. משה מפעיל את הקשרים שיש לו, ומקבל סיוע מבכיר בעיריית גונדר, שהוא גם כן במקרה ממוצא יהודי, או שלא במקרה, שמצליח להוציא ויזה לאשתו ובנו, ומצליח לעקוף בעצם מוסדות בירוקרטיים אחרים. בהוראת הזוג האמריקאי, הוא יוצר קשר עם חבר שלהם, פרופסור
יהודי מאוניברסיטת אדיס אבבה, ששניהם ניגשים לשגרירות, והפרופסור הזה נוזף בשגריר, ככה משה מתאר לי, ואיכשהו הקונפליקט שם נפטר, אבל זה לא באמת, השגריר לא יכול לאשר לו בגלל נזיפה של איזה פרופסור מאוניברסיטת אדיס אבבה, אבל בכל מיני דרכים עקלקלות, הבחור הזה מצליח להוציא כרטיס לו, לאשתו ולבן שלו, שזה דבר מאוד חריג ונדיר. במקרה זה, אני לא יודעת אם זה אנקדוטה או לא, אבל בדקתי את זה באינטרנט וזה אכן קרה בשנה הזו, הוא מגיע לשדה התעופה באדיס אבבה, ובדיוק מתי שהוא צריך לעלות לטיסה, יש חטיפה של המטוס על ידי מורדים אריתראים, הם נאלצים להישאר עוד לילה באדיס אבבה, והם טסים למחרת, וזה קורה ב-1972. אוקיי, זה פרופיל מאוד מאוד כללי של הבחור ומשפחתו הצעירה, כמובן היום הוא בן 70 פלוס. אז מה קורה כשהוא מגיע לישראל? הוא כמובן, אף אחד לא מקבל אותו בשדה תעופה, הוא מגיע לישראל והוא קצת כמובן יודע אנגלית כי הוא כן בעל השכלה, אבל הוא מחפש את המלון הכי זול, הוא בטוח כמובן שהוא נוחת בתל אביב, אומרים לו אתה לא בתל אביב, אתה צריך לקחת מונית, לוקח לילה במלון הכי זול, אחרי ההמלצה של נהג המונית. התחנה הבאה שלו היא אשקלון. באשקלון יש זוג צעיר שבעצם הוא תחנת מעבר של כל המהגרים הצעירים שאין להם מי שיקבל אותם בנתב"ג. זה צהי אליאס זיכרונו לברכה ואשתו אספאץ'. הם מגיעים לאשקלון, הם יודעים שיש שם אנשים, ואחרי שהם נמצאים שם כמה ימים, הם צריכים פתרון יותר רציני, והם מגיעים לחזי עובדיה, שאותו משה פגש כבר באתיופיה, והם נמצאים תחת החסות של חזי עובדיה, חודשיים וחצי בכפר המכבייה. אחרי התקופה הזו, הוא עובר להתגורר בבית מאיר ליד ירושלים, גם תחת חיבור של חזי עובדיה, ואחרי איזשהו פרק זמן, מחליטים שהוא לא יכול להישאר שם לנצח. הוא פוגש את הרב עובדיה יוסף, בתיווכו של חזי, ואחרי שהוא עובר גיור, בעצם הוא לא מקבל את תעודת העולה שלו, ולוקח זמן עד שהוא מקבל אותה, ואז הוא מגיע לבנייני הסוכנות היהודית בירושלים, וזה ציטוט מהדברים שהוא מספר לי. הוא בעצם מנסה להתבצר בבנייני הסוכנות היהודית, כדי שיתנו לו את התעודת עולה, כדי שהוא יוכל להתקדם ולהיכנס לדירה. אז הוא מספר לי, הכל לקחנו, כל השקיות לסוכנות. עכשיו, סוכנות הם אנשים טובים, באמת. עכשיו היא הסתכלה עליי, יש לה משקפיים ככה, הוא מדבר על הפקידה. מה קרה, משה? מה קרה? ישנו בפרדס, אמרתי לה. הילד רעב, תיתן לו משהו לאכול. הוא עונה לה, אף אחד לא אוכל עד שאני לא מקבל תעודת עולה. אז היא הביאה לו נס קפה, פחות נס קפה, יותר חלב ולחמניה, והכל, וזה, הילד אוכל, מה אכפת לו? אנחנו לא הולכים, ישנים פה, אין לי איפה, אני אלך לפרדס עם זה. היא תלד בפרדסים, מה קרה לך? אני ישן פה. הוא מספר לי שבאותו הזמן היה עולה חדש מעיראק, משהו כזה, לא יודע, הוא היה בצרה, היו אומרים לו, מחר, היום, בית, ניתן לך, שיגרו אותו, היה בלגן. האישה ברחה והכל, והמשטרה באה, הכל וזה, אותו עצרו, לקחו, ואני אומר לה, מה שעצרו אותו שם בבית סוהר זה בית מלון, עכשיו תסדרי לי, עכשיו, היא פחדה. קיצור, יש מקום ברמלה, הוא מספר לי שבעצם היא מוצאת לו מקום ברמלה, מה פתאום, רמלה, אני נתניה או אשקלון, יש לי משפחות שלי שם באשקלון, מה, אני סתם אהיה לבד? עכשיו אשתי אמרה לי, היא מיוחדת, הקדוש ברוך הוא בירך אותה, אומר על אשתו, משה, אנחנו נקבל את הבית ברמלה, אחר כך אנחנו נחפש, אמרה לי באמהרית. אמרתי לה, טוב, בסדר, אמרתי לה, נתנה לי 200 לירות, שזה הרבה בזמנו, כסף, אין לי כסף לנסוע, 200 לירות נתנה לי צ'ק, בירושלים בתחנה המרכזית פרטתי את זה.
אוקיי, נמשיך לזה, ציטוט מהבחור הזה. הדמות הבאה שלנו, יוסף, יליד 51, בן של קס מעדי וורבה, עדי וורבה בתיגראי, התייתם מאמו בגיל 7, הגיע לישראל ב-1970, וקיבל אשרת תייר ל3 חודשים, והוא היה ללא מעמד אזרחי כשנתיים. המסלול שהוא עובר באתיופיה, מעדי וורבה, הוא מגיע לאסמרה, אחרי שעקב אחרי חבר מבוגר ממנו לאורך כל הדרך, שזה בערך 260 קילומטר. באסמרה הוא שהה 1.5 שנה, שנה הוא עבד בבית קפה, כחצי שנה הוא עבד כשומר בבניין של משפחה יהודית תימנית. בהמשך מצטרפים אליו צעירים נוספים מהכפר שלו, בלי קשר אליו, זאת אומרת, יש איזושהי תנועה ושמועה שרצה שיש אפשרות להגיע לישראל אם אתה מגיע לאסמרה. הוא מתחבר לעורך דין שעסק בין היתר בזיוף מסמכים, לא היה לו מספיק כסף לנסיעה לישראל, ולכן הוא חוזר לכפר הולדתו לבקש כסף מאחיו שנותן לו $300. במקביל, 3 מחברים שכבר הגיעו לישראל, שלחו לו את הסכום לנסיעה, שהיא הייתה סך הכל $240, אבל כשהוא ביקש מאחיו, הוא הגיע לזה למעלה. החבר'ה שנמצאים כבר בישראל, הם משאירים את הכסף אצל יהודי תימני באסמרה, סך הכל בעצם יש לו $540. הוא נוסע לנמל מסאווה, ומשם מפליג לאילת, לישראל, באוניית דייגים, הפלא ופלא עם פועלים אריתראים. בעצם מה שקורה בישראל, הוא עושה את הסוף שבוע הראשון שלו בישראל אצל רינה, שהיא חיה באילת, והיא אחת מנערות כפר בתיה, שגם רינה הזו היא דמות של תחנת מעבר, שמקבלת הרבה חבר'ה צעירים שמגיעים באופן הזה ממסאווה. היא שולחת אותו באוטובוס לתחנת המעבר הקודמת שהזכרתי באשקלון, ובעצם הוא מתחיל מסלול שהוא מאוד שונה ממשה. הוא עובד ולומד באולפן בקיבוץ נגבה במשך 0.5 שנה, ואחרי זה הוא עובד ולומד בקיבוץ עין השופט. הסיפור הזה של קיבוצים זה סיפור שהוא עדיין תעלומה מבחינתי. חבר'ה שמגיעים לפה ונכנסים למסגרות של קיבוצים, ובעצם הם עושים את התהליך שעושים עולים חדשים, וגם מתנדבים בדרך כלל יהודים מחו"ל, והם נמצאים באולפן 0.5 שנה, נגמר הזמן של 0.5 שנה, וכמובן שהם מקבלים שם קורת גג, הם עובדים מ-5 בבוקר, ב-8 הם באים לאולפן, ובעצם ממשיכים לעבוד אחר הצהריים, ובעצם הם עוברים ככה מקיבוץ לקיבוץ שנגמרת ה0.5 שנה הזו. חלק מהשיחה שלי איתו. אז אני שואלת אותו, בעצם עד 72 לא הייתה לך תעודת עולה, היית 2 בלי מעמד, הייתה לך אשרה ל3 חודשים, שחידשת אותה כל 3 חודשים, הוא עונה לי, לא, הייתי במחבוא בקיבוץ, אף אחד, לא שוטרים, לא אף אחד. הייתי בקיבוץ נגבה, בעין השופט, וזהו. היו נותנים לנו פתק מעבר מהקיבוץ עד אשקלון. לא יודע בדיוק מה היה כתוב שם, לא היינו יודעים עדיין לקרוא, בלי מעמד, בלי כלום, ממש תושב בלתי חוקי, זה מה שהיינו. אני שואלת, ולא יצא לך להתקל באיש ביטחון? בתל אביב 1,000,000 פעמים תפסו אותי. אבל מי תפס אותי? אנשים שלא מבינים כל כך, ההגנה האזרחית. היו זקנים עם נשק ארוך. הוא היה רואה את זה, הייתי אומרת לו, אני לא מבין, אני יהודי, מה אתה רוצה? הוא היה קורא ומסתכל, אפילו שהוא לא מבין, היה אומר לי, טוב, לך. אבל שוטר אמיתי לא תפס אותי. 2 שוטרות פעם אחת באו לתפוס אותי, ראיתי אותן ברחוק, נכנסתי לשירותים. איפה? אני שואלת אותו. בתל אביב, נכנסתי לשירותים ציבוריים של גברים, נכנסתי והצצתי, הן מחכות לי בחוץ, עומדות ומדברות, מחכות לי בחוץ, הם הסתכלו הצידה, יצאתי ועליתי לאוטובוס. הם באו אחריי, תפסו אותי, הראיתי להם את התעודה, לא אמרו כלום, אמרו לי שר. הכוונה לא לתעודה, אלא לפתק שנתנו לו מהקיבוץ. ומה עשית בתל אביב? היו לך נסיעות לתל אביב? לא, יורדים בתל אביב ומחליפים אוטובוס לאשקלון. הייתי בא מחיפה, יורד בתל אביב ומחליף אוטובוס לאשקלון. אני שואלת, היו לך עוד התקלויות עם אנשי רשויות החוק? בכל מיני מקומות, בחיים לא עברתי בלי שבאו ולקחו אותי.
אפילו כשהייתה לי תעודת זהות, אני הייתי נראה ערבי, אז תמיד, רק הייתי יורד מהאוטובוס, תמיד היו בהם שוטרים ותופסים אותי. שאלתי, היית עם כובע או עם כיפה? לא, בלי כלום. אז לא שמנו כיפה בכלל, רק בחגים. באתיופיה גם לא היה כיפה. אז אני שואלת, זה מעניין איך הצלחת במשך שנתיים להיות רק עם אישור של הקיבוץ, זאת אומרת, במשך שנתיים להיות בלי תעודת זהות זה דבר מסובך. כן, מאוד מסובך, כמעט לא הייתי יוצא לשום מקום, גם אין כסף. פעם הייתי נוסע. הנסיעות אז היו גרושים. פעם לא כל יום, לא כל חודש יוצאים. לפעמים היו חודשיים שלא הייתי יוצא. אז ככה את מצטמצמת. אני שואלת, כל חודש היית מתפרנס ממה שהקיבוץ נותן? אוכל, סיגריות וזהו, נסיעות. היו באים, נותנים דמי כיס, גרושים. היו נותנים לנו כמה שקלים, כמה לירות, המשפחה, החברים מאשקלון, אנשים נדיבים מאוד, אחרת לא היה. מה חשבת על זה במשך שנתיים שאתה בלי מעמד? מה עשית? הוא עונה לי, אכזבה גדולה, אכזבה מאוד גדולה שלא ראו אותנו כיהודים, לא רצו לקבל אותנו כיהודים. כמה שבאתי בהתלהבות, ירד לי כל המוטיבציה, כל האהבה שהיה לי כמעט ירד לי. אתה לא יהודי, אף אחד לא מכיר אותך, לא סוכנות, לא משרד קליטה, אף אחד לא מכיר אותך, אתה פשוט לבד, תתמודד לבד. אם הקיבוץ לא היה מביא לנו בגדים, את חושבת שקנינו בגדים? לא. בגדים מהכביסה הביאו לנו, לא היה כסף במה לקנות בגדים. במשך שנתיים לנו, היינו לוקחים, ומה שהבאנו קצת גם משם, וזהו. הדמות השלישית שלנו היא רינה, מי שהזכרתי לפני כן, שהיא קיבלה את יוסף באילת. רינה ילידת 1946, מעמד בינוני גבוה, אבא מורה, ילדות מאושרת, משפחה מגוננת, הורים מפנקים, הגיעה לישראל בשנת 56 במסגרת כפר בתיה, בעלת תעודת תושב ארעי. באתיופיה, לפני שהיא הגיעה לישראל, היא כבר למדה קרוא וכתוב בכפר. בגיל 10, שהייתה אמורה לעלות לישראל בעצם, היא נסעה לאסמרה ל3 חודשי הכנה, ואז נסעה לאדיס לקראת הטיסה לישראל, שהתה מספר שבועות באדיס אבבה, פגשה את הקיסר היילה סלאסי, ובנתב"ג היא פגשה את הקבוצה הראשונה של כפר בתיה. הם מי שקיבלו את הקבוצה השנייה בשדה תעופה. בישראל היא הייתה 4 שנים בכפר בתיה, לאחר 4 שנים בכפר בתיה היא הושמה בבית ספר תיכוני מקצועי, 4 שנים במגמת ספירה, מאוחר יותר היא למדה אחיות וקיבלה תעודת זהות רק בשנת 1970. התחתנה ב-1974. אז רינה, אני שואלת אותה, אוקיי, אז ספרי לי קצת על הרגע הזה שאומרים לך שאת נוסעת לירושלים. אז היא מספרת לי, באחד הימים, מחר נוסעים לירושלים. ירושלים, ירושלים, ירוסלם. תראי, שוב, אני ילדה קטנה, הרבה אני לא מבינה. מה זה אומר? מה המשמעות של זה? מה זה נקרא פרידה? מה? פשוט תלשו אותי מההורים שלי ואמרו לי לכי. כמובן שהמטרה שלהם הייתה מאוד חשובה, מאוד טובה. כאילו להגיע לירושלים וללמוד ופה ושם, קמתי והלכתי. אף אחד לא שואל אותך. אז שאלתי, את כאילו בבפנים שלך, לא רצית ללכת? לא, לא, ההפך, שמחתי. תראי, מי שלא חי שם, הוא לא יכול להבין את המשמעות של ירוסלם. היינו קבוצה, שמחנו מאוד. אז אני שואלת, את זוכרת את הרגע הזה שנסעת, כאילו, מה עשו, איך נפרדו ממך, באו שכנים, איך זה היה? היא עונה לי, תראי, מה שאני זוכרת, הפרידה הכי קשה שהייתה, זה שאנחנו עוזבים את הכפר, יוצאים מהכפר, ואז אני זוכרת את אמא שלי, שהיא רצה אחריי, רינה פורצת בבכי. זה קטע נורא מרגש. אני זוכרת, אני זוכרת את הצעדים שלה. זה השאיר כזה פצע, כזה זיכרון, האמא הזו, גם אם היא זכתה להגיע לארץ, אבל זה לא משנה. אני זוכרת שאיך היא רצה והיא אומרת, בת שלי, ליג'ה, ליג'ה. היה קשה, רגע מאוד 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 קשה. למרות שהייתי ילדה קטנה, לא כל כך הבנתי. אני שואלת אותה, זה היה בגיל 10? היא אומרת לי, כן. אני אומרת לך, תלשו אותי, ככה, תלשו אותי. אני מבינה את זה כבר הרבה יותר מאוחר, זה לא היה קל להגיע לירושלים, אבל כשאת מתחשוב, למה? באמת למה?
זה כואב, זה משאיר צלקת עד סוף החיים. כל הקטע הזה, עם כל הכבוד לירושלים, ירושלים, הייתה פרידה מאוד קשה וזה מעיק עליי עד היום, וזה לא יעזור. עד היום אני עם הצלקת הזו, איך נפרדתי מאמא שלי. וזהו, בעצם כל הקבוצה נסענו. בהמשך הרעיון אני מדברת איתה על כפר בתיה, ומה היה בכפר בתיה. היא מספרת לי. אתה קם בבוקר, אתה נמצא במקום שאתה לא מכיר, בשפה שאתה לא מבין. אתה יודע שזה עברית, אבל אתה לא יכול לדבר. אנשים לבנים כולם. אתה נפלת כאילו לאיזה תהום. אני בכל אופן ככה הרגשתי. מה אני עושה פה? מי אלה? מה אלה? היה מאוד מאוד קשה ומוזר, אז אתה לא אוכל, הגעגועים מתחילים ואתה מתחיל להיות חולה. ואני כמעט כל שבוע אני הייתי במרפאה, כי לא אכלתי. ושוב, כמו שאני אומרת, הגעגועים מתחילים להציק לך, אין לך שקט, אין לך מנוחה, אפילו איפה אלו, מה אני עושה פה? ואת יודעת מה? בכוח היו מאכילים אותי, בכוח. לא יכולתי להסתגל למצב שאני נמצאת. בבית ספר סידרו לנו כיתה מיוחדת של כל החבר'ה. הייתה לנו מורה בשם מרים, מורה תימניה שהיא הייתה המחנכת שלנו. היא הייתה כמו אימא לכולנו, היא ידעה איך לדבר איתנו, איך לתמוך בנו. באמת כל הכבוד לה. קראו לה מרים שרבי. אני לא אשכח אותה. אני כל הזמן הייתי ככה עם הראש למטה, עם הגימל. אני רק באתיופיה, שום דבר, לא הקשבתי לשום דבר. עד שיום אחד איזה מורה, לא אותה מרים, איזה מורה שלימד גיאוגרפיה אני חושבת, הוא ניגש אליי, הוא שואל, הוא מסביר, אז הוא בא פעם אחת, עשה לי ככה טרח בראש. הוא אומר, איפה את? את בכיתה פה, את צריכה ללמוד את זה, את מבינה מה את חולמת, איפה את? תתעוררי. עד כדי כך המצב הנפשי שלי היה כל כך רע, דיכאוני, שהיה לי מאוד קשה להתחבר לאיפה שאני נמצאת. היא המשיכה לספר לי על החוויה שלה בכפר בתיה, על כל הילדים האחרים שהיו שם. הילדים האלה אחרי חופשה, לא החבר'ה שהגיעו מאתיופיה, הילדים האלה אחרי חופשה, למשל צאת פסח, ראש השנה, היו חוזרים לכפר מאושרים עם קצת ביסקוויטים, בגדים חדשים, סיפורים, מהחוויה, היה לנו כיף אצל דודה, אצל זה וזה, ואת שומעת את זה, נקרא לך הלב. ואז בעקבות זה מה שהיינו עושים, היינו נפגשים כל הקבוצה באיזשהו חדר, שרים קצת, רוקדים קצת, לעשות קצת שמחה לעצמנו. אנחנו בתוך עצמנו. זה מצבים נפשיים קשים מאוד, מאוד מאוד. הבכי לא היה מפסיק. אני בכל אופן הייתי בוכה המון. וזהו, הייתי שם 4 שנים בכפר בתיה, ככה. בעקבות כל הבדידות הזאת, הקבוצה שלנו, מה זה היינו? מאוד מאוחדים, כי חיפשנו, את חיפשת משהו שיהיה כמחליף של הורה. אז אנחנו היינו, מה זה מחוברים אחד לשני? אחד היה צריך את השני בצורה לא נורמלית. בהמשך אני קצת שואלת אותה על איך הם מסתובבים, הרי הם לא סגורים כל הזמן בכפר בתיה. אז אם 4 שנים, החליטו שאני מתאימה ללכת ללמוד תפירה. החליטו שאני מתאימה, אני יכולה. את אין לך, את ביד שלהם. הניירת שלך אצלהם, אנחנו אין לנו מושג מה אנחנו הולכים ללמוד. פשוט אמרו, אתה הולך לבית ספר חקלאי, אתה הולך ללמוד תפירה, זה, הם פשוט חילקו אותנו ככה, איך שהם חשבו, איך שהם רצו, איפה שהם רצו, זה ככה בעצם. אין לך מה להגיד, את פשוט שבויה בידיהם. אני שואלת אותה, זה גם מה שהרגשת אז, או שזה... לא הרגשתי את זה ככה, אבל יותר מאוחר שאת כבר מבינה בעצם איפה הזכויות שלך, אז את מתחילה להבין. אבל אז אנחנו פשוט היינו שבויים שלהם, אין מה לעשות, אין לך מה להגיד, אין לך לאן ללכת. את עם עצמך ותעשי מה שאומרים לך, ממש ככה. אוקיי, אז אני מקווה ששרדתם עד כה. אז אלה 3 דמויות, שוב, אני מתנצלת אם הציטוטים היו יותר מדי ארוכים, אבל בשביל לספר איזשהו משהו, גם אם הוא טעימה, צריך כאילו לתת איזשהו הקשר. ואני מנסה לחשוב על 3 הדמויות האלה, לנסות למקם אותם, כאילו מי הם? האם אני יכולה לאתר איזשהו קו שמחבר ביניהם, או שזה רק העובדה שהם אתיופים, כאילו מה... אז בעצם אם אנחנו חושבים על משה, הבחור הנשוי עם הילד הקטן,
אז המעמד האישי שלו נשוי, בן בכור, השכלה על תיכונית, יוסף הוא נער, רווק, בן זקונים, יתום מאם ללא השכלה, רינה היא ילדה רווקה, גם היא בכורה, יודעת קרוא וכתוב. גם לחשוב על המעמד הכלכלי שלהם, למשל שהתחלתי את המחקר, אז חשבתי שאנשים אולי שהגיעו בתקופה הזו, אולי זה אנשים עם משפחות יותר חזקות, וזה תמיד הרבה יותר מורכב מזה. אז משה ורינה הם באמת אנשים עם משפחות מבוססות יחסית, יוסף אולי קצת פחות, אבל כן יש לו איזשהו מעמד חברתי, כי הוא בן של כס. יחד עם זאת, יש איזשהו משבר כלכלי שהמשפחה עוברת כשהוא ילד, איזושהי מחלה שמשבשת את כל סדרי החיים בבית, וגם העובדה שאימא שלו נפטרה, מה שמאוד משפיע על הבחירה שלו לצאת מהבית, לצאת מהכפר. רשת חברתית. ככל שאני קוראת יותר לא רק על אתיופים, על מהגרים וכולי, אני מבינה שבעצם אדם לא יכול לזוז בעולם בלי שיש לו איזושהי רשת. ואנחנו רואים שמשה, כל מהלך שהוא עושה, הוא חייב, כן צריכה להיות לו המוטיבציה האישית, איזושהי מערכת, לא מערכת, איזושהי רשת של אנשים שבעצם מסייעים לו בדרך. אז במקרה שלו זה באמת היו בעלי תפקידים בממסד האתיופי, שהם גם ממוצא יהודי, וגם הזוג האמריקאי הזה שבעצם שולח לו כסף לכרטיס טיסה. יוסף, קודם כל העובדה שאבא שלו כס, וגם אח שיש לו יכולת כלכלית שיכול לתת לו בתקופה הזו $300, שזה דבר מטורף. וגם חברים מבוגרים ממנו, שהוא לומד מהם על האפשרויות להגיע לישראל, והם בהמשך גם עוזרים לו להגיע לישראל. ההתחברות שלו כמובן עם אנשים באסמרה, זה גם בעלי הון, גם יהודים, שזה אולי אומר משהו גם על יהודים שמסתובבים בעולם, כאילו אני יכולה לדמיין אנשים שמגיעים לכל מיני מקומות ומוצאים את עצמם מתארחים אצל משפחה יהודית שהם לא מכירים. רינה בעצם, מבחינת הרשת החברתית שלה, בשלב הזה של ההגעה לישראל, היא לא צריכה שום רשת חברתית, כי היא מגיעה בתוך איזושהי מעטפת ממסדית חלקית, ויש לה את חברי הקבוצה. המסלול הגיאוגרפי, משה ורינה בעצם מגיעים בטיסה, ויוסף ועוד חבר'ה כמוהו, אחרים, כמובן שכל אחד יש עוד עשרות סיפורים מסוגים שונים, אבל יוסף באמת הוא קרוב יותר לאיך שחבר'ה רווקים מגיעים לישראל בתקופה הזו, דרך אונייה. כל הסיפור של הקיבוצים, מה שמשה לא הולך במסלול הזה, גם בגלל שהוא לא רווק, והוא עם אישה ותינוק וכו'. סוג הוויזה, סוג המעמד שיש להם פה, אז אחד מקבל ויזה תייר לחודש, וגם ההתבצרות של משה בבנייני הסוכנות והאיומים והדרמה הזו, זה גם בגלל שהוויזה הולכת להיגמר עוד רגע. ויוסף מקבל ויזה תייר ל3 חודשים, ורינה נמצאת במצב של תושבות ארעית, שמבחינת זכויות היא אומנם קרובה, מאוד קרובה לאזרחות, אבל עדיין, רק בראשית שנות ה-70 היא מקבלת תעודת זהות. וגם אולי לנסות לחשוב מה במסלול הזה של החיים שלהם מוביל להווה שהם נמצאים בו היום. אפשר להגיד שמשה ורינה היום הם באיזשהו מעמד בינוני,
אם אפשר, כן מוביליות חברתית במקצועות שהם כן מתפרנסים בכבוד, לא מקצועות של צווארון כחול. המצב הדתי שלהם, רינה היא חילונית לגמרי, אם אפשר, כן, חילונית. משה הוא דתי, יוסף הוא מסורתי, יוסף הוא מעמד בינוני נמוך, מוביליות חברתית מוגבלת, צווארון כחול. רינה, מבחינת אני חושבת על היחס שלה לחלום הזה של להגיע לירושלים, האכזבה שלה מהפרידה הקשה שהייתה לה, במיוחד שהיא הייתה בת יחידה הרבה זמן, בבחורה, איזושהי אכזבה קשה שעיצבה אותה, שאפשר לראות שהיא עיצבה אותה כבן אדם בוגר. אצל יוסף יש איזושהי אכזבה, אבל היא לא בהכרח נוכחת בסיפור שלו. זאת אומרת, הסיפור הזה של אכזבה מזה שלא היה לו מעמד וכל המסלול הקשה שהוא עבר, לא נוכחת באופן שהוא מספר את הסיפור חיים שלו. ומשה, אני חושבת, וזה באמת כאילו מתוך הרעיונות שלי איתם וההקשבה אליהם, אני חושבת שדווקא העניין הדתי והחיבור הזה בין מדינת ישראל החילונית, או המוסד הזה של מדינת ישראל לבין ארץ ישראל וירושלים, החיבור הדתי הזה בעצם מאפשר לו סוג של השלמה עם העבר כמעט בלי הסתכלות לכיוון הזה. אז בעצם העבודה שלי עם המרואיינים, אני יכולה להסיק וללמוד הרבה דברים מהמרואיינים, כמובן שאלה לא המרואיינים היחידים. גם כמו שאמרתי, אחד זה באמת רשתות חברתיות בתוך הקהילה או מחוץ לקהילה. זה לא תמיד, זה כן יכול להיות קשור למעמד כלכלי, אבל לא בהכרח, לא תמיד זה קשור למעמד כלכלי. כמובן שמי שבא ממשפחה מבוססת ושיש כסף, אז זה הרבה יותר קל לטוות קשרים לטובת יציאה מאתיופיה, וגם לנסות להבין מה האפשרויות שיש לפרטים שאין מטוס שמביא אותם לישראל, זאת אומרת, איך הם טובים קשרים, איך מתנהלים בירוקרטית, איך משיגים כסף מכרטיס טיסה. לצורך העניין, יוסף עבד במשך 1.5 שנה באסמרה, זה בשביל לחסוך כסף גם להגיע לישראל. אנשים כאילו בעצם מתאפשר להם להגיע לישראל באופן עצמאי. וגם מה זה אומר באמת להיות ללא מעמד חוקי, זאת אומרת, איך אתה מסתובב, איך אתה מתנהל, איך זה משפיע על הזהות שלך, על מי אתה, על תחושת השייכות שלך למקום שאתה נמצא בו. כמו שאמרתי, זו שאלה שהעסיקה אותי, האם אני יכולה לאתר פרופיל של המהגרים בתקופה הזו, אז כרגע, מתוך כ10 רעיונות שעשיתי, אני לא מצליחה לאתר פרופיל כזה, אבל אני חושבת שהעניין שזה שילוב של הרבה דברים, כמו שאמרתי, גם עם משפחות מבוססות זה יותר קל, אבל גם לפעמים מה שמוביל אנשים לעשות מהלך כל כך יוצא דופן, זה איזשהו משבר שקורה בבית, בחיים, כל מיני דברים שלא חסר בחיי הכפר באתיופיה. גם אני מנסה ללמוד מהם איך המסלול הספציפי הזה עיצב את התפיסה האישית והלאומית שלהם, זאת אומרת, מצד אחד אכזבה מאוד גדולה מהמדינה, אבל מצד שני
יש איזושהי אמונה מלאה בארץ ישראל, בחלום ירושלים, ובכלל, האם זה דברים שהם סתירה, שהם לא מתיישבים אחד עם השני, והאם אפשר כאילו שאנשים תהיה להם איזושהי עמדה שהיא מורכבת, שגם להיות ביקורתיים, וגם לדעת שזה המקום, זה המקום שלי, ואני במולדת שלי. אוקיי. נראה לי שעוד דבר שמעניין אותי בסיפור של הקבוצה הזו, זה מה בחיים שלהם, או בפרק הזמן ההיסטורי הזה, והמקרים האלה רלוונטיים בכלל לחיים שלנו היום, של יוצאי אתיופיה בישראל. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה אפרת על ההרצאה המרתקת והטעימות האלה מהסיפורים הכל כך מעניינים האלה. אנחנו נשמח לפתוח לשאלות, מי שרוצה יכול לפתוח מיקרופון, לשאול, להעיר. רציתי את האמת לשאול את השאלה, ההורים שלי עלו בשנות ה-80, רציתי לדעת למה בעצם חנן עינור סירב לתת בשנות ה-70, כאילו לתת להם אשרת כניסה, כלומר למה לתת להם מלכתחילה להגיע לא רוצה לתת להם להישאר? מה הסיבה בעצם? זו הייתה המדיניות של מדינת ישראל, שבעצם עד 73 ואחרי זה 75, יהודים אתיופים, יהודי אתיופיה הם לא יהודים ולכן אין להם זכות להתאזרח, זאת אומרת, הוא היה מוכן לתת לו אפשרות להגיע לישראל, בתנאי שהוא יוכל להבטיח שהוא חוזר. זה כמו שאתה מבקש ויזה לארצות הברית, וחושדים בך שאתה רוצה להשתקע, אז רוצים, אם אתה מביא שאתה נשוי, או שיש לך איזה עבוד. זה העניין. זה הייתה המדיניות. וחנן עינור, כשגריר של מדינת ישראל בתקופה הזו באתיופיה, בעצם מוציא לפועל את המדיניות הזו. ומבחינת הגיור לחומרה, באותם ימים, זה היה... זאת אומרת, זה היה מחייב? כאילו, מבחינת המכתב שהראית לנו, הקבלת הסמכות, זה נשמע לי מאוד... כאילו, קבל את הסמכות של הרב, כאילו, מה... כאילו... זה מכתב שאפשר להגדיר קבלת הסמכות הרוחנית כדבר אחד, ולהגיד אנחנו מוכנים לעבור גיור כדבר אחר, זה כאילו זה לא... מה שניסיתי להראות במכתב הזה, זה שיש תקשורת בין יהודים באתיופיה לבין המוסדות בישראל, אבל כל מי שהיה פה בתקופה הזו, הגיור לחומרה היה תנאי לקבלת תעודת זהות, אוקיי? עכשיו, יש אנשים, אחד מהם ראיינתי, חלק מהם לא בין החיים, שלא עברו את הגיור לחומרה, ולא קיבלו תעודת זהות, וחיו ללא תעודת זהות, במקרה של המרואיין שלי, עד אמצע שנות ה-90. זאת אומרת, זה היה תנאי אמיתי, זה לא איזה... עכשיו, אחרי זה יש כבר, אנחנו מדברים פה על עשרות של אנשים, אז זה דבר אחד. אחרי זה שאנחנו מדברים על עשרות אלפים, אז כל הגישה היא אחרת, כי לצורך העניין, הרב עובדיה יוסף בהסבר שלו לגבי הגיור או לא גיור, הוא אומר שכל עוד הייתה פה קבוצה קטנה של אנשים שהיו מוכנים לעבור את זה,
אנחנו יכולים לעשות את זה, אבל אם הקבוצה הזו מתנגדת לזה, אז יש פה בעייתיות. זאת אומרת, יש דיון שלם סביב העניין הזה, ומכתב כזה או אחר הוא רק חלק, כאילו שוב, זה מחקר שהוא הרבה יותר רחב, זה רק חלק מאיזושהי... אני לא יודעת אם עניתי לך, אבל... כן, לא, אני פשוט חושב, אם היה להם יותר כוח פוליטי, ובוא נאמר, אם היו מסוגלים לעלות יותר מהיהודים באותן שנים, אז לא היה להם את היכולת שלהם להכריח את אותם יהודים להתגייר, כביכול, כי הרי יהודי אתיופיה כאילו שמרו על ההלכה בצורה, כלומר, הגיור לחומרה בסוף דבר, הוא לא היה גיור שהיה צריך להתבצע. אפשר לומר שזה הסוג של כפייה של המערכת. לדעתי לפחות, כאילו... כאילו, אני לא יודעת אם זו שאלה של אם זה היה אמור או לא. אני פשוט... הרבנות זה ארגון מאוד חכם. אז גם כשכאילו מבטלים את הגיור לחומרה, לא באמת מבטלים אותו. אז יש כל מיני דרכים לעקוף את הדבר הזה. אפשר גם ללמוד את זה מקבוצות אחרות שהן מאוד יוצאות דופן, כמו בני ישראל, קבוצה של הודים שהגיעו לפה בשנות ה-50, ובעצם יש מולם ממש את אותו סיפור כמו עם יהודי אתיופיה, ובמקרה שלהם לא מבקשים מהם גיור כוללני של כל הקבוצה, אלא הרבנות סוגרת בינה לבין עצמה, שרק ברגע שהם באים להתחתן עם כלל ישראל, אז הם עוברים גיור, שזה הטבילה והכזה. אז כאילו, זה יותר נזיל אם זה היה צריך לקרות או לא צריך לקרות. זאת אומרת, כאילו הרבנות היא נשארת בעמדה שלה, ובעצם היא פשוט מגישה את זה בצורה שהיא קצת יותר רכה, או שהיא לא מפרסמת, נגיד, מתווה, או שהיא לא מפרסמת זה כמו שיצא לפני שנה, הם כאילו מקבלים את הפסק ההלכה של הרב עובדיה יוסף, which means שהם לא קיבלו אותו עד עכשיו, אבל אין שום הנחיות לרושמי נישואים, אין שום הנחיות לגבי ההחלטה החדשה הזו משנת 2020, אז זה כאילו, אז זה גם חלק מהעבודה הארכיונית, לנסות להבין מה לעזאזל קורה שם. זאת אומרת, יש גם הרבה דברים שאנחנו יודעים שהם לא, גם אם לא מופיע לך יהודי או לא יהודי בתעודת זהות, זה מופיע במשרד הפנים, ויש איזשהו אחורי קלעים שלם שמתנהל, שהוא נסתר מהעיניים שלנו. וזה כל מיני עקבות שאני מנסה להתחקות אחריהם ולהבין אותם. הבנתי. תודה. תודה רבה על התשובה. תודה. תודה רבה על ההרצאה המדהימה הזו. אני אשמח לשאול אותך שתי שאלות. הראשונה היא באמת סביב הסוגיה הזו של הגיור שהיא כל כך מורכבת. מה את רואה, כלומר, מה הקשר או היעדר הקשר בין הקבוצות שנשארו עד היום באתיופיה ורוצות לקבל אזרחות ישראלית ומסורבי עלייה, לבין אותו הסירוב העיקש להכיר ביהודי אתיופיה כיהודים שהיה עוד לפני, העירוב בין ביתא ישראל לבין שארית ישראל? זו שאלה אחת, האם את רואה את זה כחלק של אותו הסיפור או שני חלקים שונים של שני סיפורים? ועוד שאלה היא, למשל אל מול המקרה של יוצאי ברית המועצות, שבחלק מהמקרים כן הרבנות השתמשה בגיור כמעט למטרה הפוכה, כלומר לאפשר את בואם של אנשים מסיבות אחרות, ואני רציתי באמת לשאול אותך על האינסייט שלך, איך את רואה את מדינת ישראל משתמשת בגיור ככלי ליצור חברה, ליצור אזרחות, ואיך את מבינה את הטלת הספק ביהדות של יוצאי אתיופיה בעצם מאז ועד היום? טוב, אי אפשר, אני לא חושבת שאפשר לא לחשוב על מה שקורה עכשיו
עם אנשים שנמצאים באתיופיה, אי אפשר לנתק בין הדברים. מצד שני, אני חושבת שמלכתחילה, זאת אומרת, המקרה של שארית יהודי אתיופיה נסמך על הסיפור הזה. זה כבר יושב על מיטה חולה, לצורך העניין. זאת אומרת, זה מתחיל מהנקודה הזו, זה הבסיס של כל המערבולת הפוליטית של הקבוצה הזו. מצד שני, אני בתור חוקרת, אני אמנם גם מנסה למצוא דמיון, אבל אני דווקא כאילו רוצה גם לפרק ולהבין כאילו מה, כאילו לא, במקרה של ביתא ישראל אני דווקא רוצה להבין את המורכבות של הקבוצה הזו, ושזו קבוצה שהיא מורכבת ומגוונת ושונה, והיא לא רק, גם במקרה של שארית יהודי אתיופיה, יש קבוצות כל כך מגוונות, אנחנו יודעים להגיד שזה חבר'ה שהמירו דתם לפני 200 שנה, אבל ככל שעובר הזמן ואני מתעניינת בזה, אז אני מבינה שזה כל מיני קבוצות שפשוט גם התנתקו מהמשפחות שלהם, מכל מיני סיבות, נשארו מאחור, וזה לא רק שייך אבל הבעיה היא שבאמת יוצאי אתיופיה בהקשר של מדינת ישראל, זה איזשהו נמצא בסדרי עדיפויות מאוד מאוד בסוף הרשימה, וגם בהמשך למה שאורי אמר לגבי כוח פוליטי. במובן מסוים אני חושבת שדווקא לקבוצה שהיום הגיעה לאתיופיה, באופן יחסי, אני חושבת שיש לה הרבה יותר כוח פוליטי ממה שהיה לחבר'ה אז, שבאמת היו מבודדים בתקופה אחרת, באמצעי תקשורת אחרים. עכשיו, לגבי העניין השני, העניין של הגיור, זה ברור שזה, בסוציולוגיה אנחנו אומרים שכל מדינה, בסוציולוגיה ביקורתית, שלכל מדינה יש אמצעים למנוע כניסה של אנשים מסוימים לקולקטיב הלאומי או הפוליטי. ולמדינת ישראל, אז בקנדה רוצים שתהיה לך איזושהי דיפלומה שהמדינה צריכה. אז בישראל קוראים לזה גיור, כאילו ככה אני רואה את זה. אז דווקא המקרה של ברית המועצות הוא באמת מקרה מאוד קיצוני, כי דווקא הקבוצה הזו זו קבוצה שחוק השבות שונה לטובת האוכלוסייה הזו, לטובת זה שיגיעו לישראל אנשים שאינם יהודים אך לבנים, מה שמדינת ישראל לא הגדילה לעשות, לא הגדילה לעשות, אבל כאילו מצד אחד המדינה ממש משנה חקיקה, משנה, מעצבת מחדש את חוק השבות כדי שיכנסו לישראל גויים לבנים, במקרה של יהודי אתיופיה באותה תקופה, ב-1970, פשוט דוחקת אותם הצידה וזה. אז כמובן שזה כל הזמן נמצא שם, פשוט, כן, זה, ובאמת גם מצאתי מסמך ממשרדים שמדבר על העניין הזה של בעצם השינוי של החוק, הוא בעצם לאפשר לאנשים מברית המועצות לשעבר להיכנס לישראל. אנשים שלא יהודים לפי החוק השבות הקודם ולפי ההלכה כמובן. תודה רבה על תשובתך, ואולי רק אם אפשר עוד פולו-אפ אחד, אני כותבת עכשיו מחקר עם 4 בנות מדהימות על חוויה שנולדו באתיופיה וחיות בארץ, על החוויה שלהן במערכת החינוך הדתית, והרבה ממה שאני עושה זה באמת לראות כמה מחקר שכשהן מדברות על החוויות שלהן, של חוויות, חלק מהמקרים באמת גם של הדברים שאת מתארת כאן, אבל גם חוויות של כאילו של רוח וקרבה ליהדות ודתיות מאוד מאוד עמוקה, והמחקר בחלק מהמקרים לא ממש,
אנחנו רואות ביחד כמה הרבה מהמחקר עשה נזק, את בהחלט מראה את זה גם בזה שלך, אבל תדעת סטיבן קפלן ו-The Invention of Ethiopian Jews וכו', אז איזו עצה יש לך לחוקרים לא מהקהילה, באמת שנכנסים לתחום הזה, איך לגרום לאקדמיה לעבוד בצורה שהיא יותר נכונה בהקשר הזה? כולה דוקטורנטית, לעשות מחקר טוב שנאמן למה שעולה ולא להיגרר לכל מיני תיאוריות וכל מיני טרנדים ולהיות כמה שיותר, זה עבודה קשה, כאילו לא להיגרר לתוך האג'נדה הפוליטית שלך ולנסות כמה שיותר להיות קרובה למה שעולה ולא לכפות את התיאוריות שלך, את האג'נדות הפוליטיות וכולי על השדה. זה נראה לי כאילו משהו שגם לי, כמובן, בתור מישהי מהקהילה, שאני גם אקטיביסטית, אני רוצה לשאת דגלים, אבל תמיד השדה יותר מעניין מהאג'נדות הפוליטיות שלנו. אז זה גם נחמד. תודה. אפרת, אני רוצה קודם כל באמת הרצאה מאוד מעניינת ותודה לך. שאלה שאני שואל רגע, הקבוצה הזאת של אנשים שהיו בתקופה הזאת, פחות או יותר 200 איש, האם הם בכלל כותבים את החוויות שלהם למשפחות שלהם? הם מספרים, ואם מספרים, מה מספרים? את האמת או את הדבר אחר ואם בכלל שאלת שאלה כזאת, או זה עולה מתוך הרעיונות. כן. תראה, העמדות שלהם כל כך מגוונות, אז אתה יכול לראות כל מיני דברים. יש אנשים שלמשל רוצים להסתיר את הממד של המאבק, כי הם חוששים, הם רוצים שהדור הצעיר ירגיש חלק מפה. הם רוצים שהדור הצעיר שלא יתעסק בגזענות בכלל, והנה, אם אתם מצליחים, אתם יכולים, אז בכלל יש קטע של להקטין את הקושי ואת האכזבה. מצד שני, גם יש צד של אנשים שלא מדכאים את המאבק, אבל כאילו מספרים סיפור נורא מופלא. כמו שאתה יודע, כמו שאוהבים אצלנו, כאילו, לא אצלנו, כמו שאוהבים בישראל, וזה, ואיזשהו משהו הירואי כזה, תמיד ידעתי שזה, כאילו, יש כל מיני סוגים. יש גם מימד של מחנות פוליטיים בתוך הקבוצה הזו, אנשים שיש מחלוקת לגבי, האמת שהמחלוקת לגבי הגיור היא לא מספיק חזקה בתקופה הזו, כי בעצם כולם נאלצים להסכים לדבר הזה. אבל יש גם בעניין הזה יותר מחנות של יונה בוגלה versus החבר'ה היותר דתיים, היותר מסורתיים, שכאילו מבחינתם הם רואים את יונה בוגלה כסוג של חילוני, משכיל, שהוא בכלל לא חלק מהקהילה היהודית, אז יש כאילו אנשים שכאילו עושים, מייצרים את זה כאילו, מספרים את הסיפור כמחנה, כאילו שני קבוצות שזה שני דברים שונים. אז זה מאוד מאוד מגוון, זה מאוד, חלק מספרים את הסיפור והם מקצוענים בלספר את הסיפור, וחלק, שזה המרואיינים הכי טובים, מעולם לא שאלו אותם את השאלות האלה, כולל הילדים שלהם, שפשוט אין להם מושג כאילו מי הם יושבים בבית. אז יש ממש מגוון של האופן בו הם מספרים את הסיפור, וגם אם בכלל הם מספרים את הסיפור.
זה גם קשור למצב שהם נמצאים בו. יש אנשים שמאוד התקדמו והגיעו לאיזשהו מעמד בישראל, ויש אנשים שלא, שהם חיים בשכונה קשה, בביטוח לאומי, אז זה מאוד, כאילו, זה הרבה מרכיבים שמאוד משפיעים על איך אתה, אם אתה מספר, איך אתה מספר, מה אתה מספר. אני מקווה שעניתי. מעניין לעיין במכתבים שהם כתבו ובמכתבים שהם קיבלו. כן. אני חושב שרוז רצה לשאול משהו. אני רציתי לשאול משהו. בבקשה. כן. קודם כל תודה על ההרצאה. שתי שאלות. שאלה אחת בנושא של הגיור, אני לא מבין מה החידוש של הרב עובדיה יוסף בעצם בנושא של גיור יהודי אתיופיה, שהיא לא יהודית ומגיירים אותה, אז היא בעצם הופכת להיות, גיורת היא הופכת חלק מהעם היהודי. אז מה החידוש בעצם פה בנושא של יהודי אתיופיה בנושא של הגיור? הדבר השני שהייתי רוצה לשאול זה הנושא של המחנות שדיברת עליהם, בין המחנה של יונה בוגלה לעומת כס ברוך, ברח לי השם. ברהן. כס ברהן, כן. ממה נוצר בעצם המחלוקת הזאת של... ועד כמה הייתה חזקה, או עד כמה הקהילה הייתה מעורה בכל התהליך הזה של הפילוג הזה, והאם זה עשה לנו טוב, ועשה לנו רע, איך את רואה את הדברים? כן. קודם כל, כשיש אקשן למחקר זה טוב. שזה יותר מעניין. לגבי העניין של גיור לחומרה, אני חושבת גיור לחומרה זה מושג מאוד מבלבל. גיור לחומרה זה גיור לאנשים שהם יהודים. אבל אנחנו לוקחים אנחנו עושים החמרה כי יש ספק קטנטן שאולי נתערבבו בהם וכל מיני. אז גיור לחומרה זה מושג שכאילו היום הוא נשמע מוזר, אבל זה גיור לא לגויים. אוקיי? אני לא בטוח. זה לא בטוח, כי אם אני מסתכל על התעודת נישואין שלי, כתבו לי בן אברהם אבינו. בן אברהם אבינו בעצם המשמעות היא שאתה גר, אתה גיור, אתה לא יהודי, אז כאילו, אני לא... התשובה... אבל אני למדתי מה זה גיור לחומרה, נאלצתי להתמודד עם שפה שאני כבר לא מתמודדת איתה הרבה זמן, וגיור לחומרה זה לא גיור לאנשים גויים, לנוצרים, נגיד את זה בצורה ברורה. זה גיור, ולכן גם שאמרתי בית דין מיוחד לבני נוער פלאשים, זה אומר בית דין מיוחד, הרי בגיור, גיור אתה עוד צריך ללמוד את כל התורה ואת כל המצוות, עושים לך בחינות, ואתה צריך ללכת למשפחה, לא, בגיור לחומרה זה לא. זה אקט סמלי של טבילה והקזה, וזה רלוונטי רק לאנשים שהם יהודים, אבל יש להם ספק קטן. זה ההבדל בין גיור רגיל לגיור לחומרה. החבר'ה שמתגיירים שהם לא יהודים בכלל, הם לא... זה משהו אחר לגמרי, זה גיור שאתה צריך ללמוד וכו'. אפרת, את שומעת? לא, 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 לא. אל תפתח. שומעת? מדברים איתי? כן. אני פשוט עונה לדניאל. אוקיי. תשובה. רציתי לשאול, אם צריך לעשות גיור, אם בכלל קיים דבר כזה גיור, למה אנחנו לא יכולים לעשות את זה כאילו אצלנו, אצל הקייסים, כאילו, למה אנחנו צריכים להידבק אצל רבנים אשכנזים? למה? לא, סליחה, אסף, אסף זה לא דניאל, נכון? או שזה, אני לא יודעת, עכשיו התבלבלתי לגמרי. לא, לא, יש פה שניים שונים, כן. אוקיי. אז אסף, אני קודם כל אסיים את התשובה שלי לדניאל ותוכל לשאול אחר כך.
לגבי הסיפור של המחנות של בוגל וקייס ברהן, זה נראה שזה מחלוקת מאוד מאוד קשה. אז בכל אופן, לכל הפחות. כל העניין של, זה גם העניין של דתיות לעומת חילוניות, של אנשים שהם בעצם חלק מהעיר הגדולה, הם חיים באדיס וכולי, לעומת חיי הכפר הדתיים, שזה בעצם אפילו מצב שאנשים מתנגדים להקמה, הנהגה רוחנית שמתנגדת להקמה של בתי ספר בכפר, כי מבחינתם זה ללכת לתרבות רעה, אנחנו יהודים, אנחנו דתיים, אנחנו מקיימים את המסורת וכו'. אז זה כאילו איזשהו קונפליקט שהוא קיים בהרבה קהילות יהודיות בכל העולם, של מתבוללים, כאילו זו מילה קשה שאנחנו מכירים מההקשר האירופאי, אבל בין אלה שהולכים להשכלה ולעולם הלא יהודי, לבין אלה שדבקים במסורת הדתית וכו', על כל ההשתמעויות של זה. אז זה קודם כל איזשהו משהו עקרוני בין הקבוצות האלה. אני חושבת קודם כל שזה מחלוקת שהיא הגיוני שהיא תקרה, כמובן שיש גם מחלוקת על מימד נוסף, על חלוקת משאבים, שבעצם יהודים מתיגראי טוענים כנגד ההתארגנות של יונה בוגלה וההנהגה שלו באזור גונדר, שהמשאבים שמגיעים מישראל, מאמריקאים, מאילים וכו', מגיעים רק לאזור מסוים ולא מגיעים לאזור תיגראי, שזה עוד מחלוקת, זה עוד בסיס למחלוקת בין שני המקומות האלה, אבל תשימו לב שכאילו העניין של תיגראי וגונדר, כאילו קייס ברהן הוא לא מתיגראי, ובעצם הוא נוקט את העמדה הדתית המסורתית. איך זה השפיע על מה הרלוונטיות של זה לקהילה היום? אני חושבת, אני לא יודעת לענות על השאלה הזו, אבל אני חושבת שזה מידע שהוא מאוד מאוד מעניין, היסטורית, זאת אומרת, מה היה חשוב לאנשים אז? על מה הם נלחמו? מה היה להם חשוב שיהיה בקהילות שלהם? אני מקווה שעניתי, דניאל. כן, תודה. לפני שהבטריה של הטלפון שלי מסתיימת, אני יכולה לשאול משהו. אפרת. את שומעת? כן, אני מקשיבה. היי, רוז. היי. אני קיוויתי שאת תהיי קצת יותר אקסטרים בנושא של הגזענות, במובן הזה שמי שהיה אז שר הפנים בורג, בעצם הוא היה אדם דתי, מקושר מאוד עם הרבנות, והייתה סינרגיה בין הרבנות לבין משרד הפנים, שלא רצו לעלות לפה שחורים, ויש מסמכים בארכיון שמדברים על זה שלא רצו את השוורצס האלה בישראל. זאת אומרת, הכל היה עניין גזעני. רבנות צוהר, כדי להעלות צעירים מרוסיה, עוזרת לרוסים להראות שיוך של 7 דורות לאיזשהו צאצא יהודי. על הבסיס הזה רבנות צוהר קמה. לא קם מוסד כמו רבנות צוהר שיכול לעזור ליהודים באתיופיה להוכיח את היהדות שלהם. זאת אומרת, יש פה גזענות, אין מה לעשות. יש הרבה מסמכים שמדברים על זה בארכיון, ואם לא מצאת, אני מאוד אשמח לחשוף אותם בשבילך, ממש כך. כן, אז רוז, מי שלא מכיר, הבת של חזי עובדיה, שהוא הוזכר כמה פעמים בהרצאה, והיא מנהלת את הארכיון המהמם של חזי עובדיה. תראי, מה אני אגיד לך לגבי גזענות? כאילו... פשוט צריך לשים את זה על השולחן, זאת האמת. ואנשים מפחדים לגוע בזה.
אבל זה, כמה זה מעניין לדבר על גזענות, כאילו זה לא, צריך לראות למה. לא. כשאת חופרת לעומק, את רואה שזה בעצם, זאת הייתה הסיבה, שלא נתנו להם לעלות. למה אינור לא נתן? כיוון שאינור הוא שגריר עושה, מוציא לפועל את המדיניות של הממשלה, שלא רצתה אותם כאן. אני חושבת שכאילו, מה שאני מנסה לעשות במחקר, כאילו אני לא צריך לשכנע אותי שהיו פה ממדים גזעניים, כן? אבל זה פחות מעניין להגיד שמדינת ישראל הייתה גזענית. אי אפשר לעשות על זה דוקטורט. זאת אומרת, אני לא מחפשת איפה הם אמרו איפה הם יצאו גזענים. קודם כל זה בייסיק, זה בסיסי. זה בסיסי להבין שהמפגש עם יהודי אתיופיה הוא מפגש של מדינה ששואפת להיות לבנה במרחב חום, והשחורים האלה משתמשים לנו את כל התוכניות, אחרי שכבר כל המרוקאים וכל התימנים וכל הבלגן הזה שיש לנו פה. עכשיו, זה goes without saying מבחינתי. עכשיו, איך אני מתקדמת כדי להבין איך מערכות כאלה, בכל זאת, שמתהדרות בדמוקרטיות, מצליחות להצדיק את המערכת הזו. עכשיו, הדוגמה של באמת תיקון חוק השבות 1970, זה כאילו, בסדר, אבל זה לא המחקר שלי, זה לא מעניין אותי, כאילו אי אפשר לבנות סביב זה, סביב תיקון חוק השבות דוקטורט, אבל אני רוצה להבין איך המערכת הזו עובדת, איך יכול להיות שדווקא בעצם, שקודם כל זה לא עניין של רבנים ספרדים ורבנים אשכנזים. קודם כל יש שם בלגן, יצחק ניסים, דמות אחרת לגמרי, זה בעצם הרב הספרדי הראשון במדינת ישראל שנותן פייט לממסד האשכנזי. הוא לא רק ספרדי, הוא גם מישהו שבא עם אג'נדה פוליטית, עם איבה מאוד קשה לרב האשכנזי שעובד איתו במקביל אליו. זאת אומרת, אני רוצה להבין כאילו משהו שהוא יותר, אני רוצה להבין את המנגנון, את מנגנוני ההצדקה. איך יש התכתבות בסוכנות היהודית במשרד החוץ על ליישב משפחות פלאשיות, ולא נותנים אישור אחרי החלטת ממשלה של החלת חוק השבות על יהודי אתיופיה, לא נותנים, של יהודי אתיופיה לא נותנת אישור ליהודים אתיופים להגיע. אנשים שאומרים, טוב, הם לא שולחים מטוס, לא, זה לא הולך לקרות, אנחנו נלך לקונסוליה ולא נותנים להם אישור. זאת אומרת, זה ברור כשמש. כמובן גם העניין של המפד"ל שדוגר על משרד הפנים השנים האלה, ובכלל בשנים האלה יש את המאבק על מיהו יהודי במדינת ישראל באופן כללי, בלי שום קשר לאתיופים, והמפד"ל פורשים מממשלת רבין על הבסיס הזה של הוויכוח של מיהו יהודי. אני רוצה למקם את יהודי אתיופיה בתוך המפה ההיסטורית הזו. יהודי אתיופיה הם לא אנשים שנחתו מהחלל והגיעו לפה במטוסים באמצע הלילה. יש פה מדינה, יש פה פוליטיקה, יש פה מוסדות, יש פה מנגנונים, יש מדינה עם היגיון משל עצמה, שיהודי אתיופיה לדעתי לא מתאימים, לא ימין שמאל, לא תפיסת עולם, כאילו לא מתאימים למה שהמדינה הזו רוצה להיות. וזה כאילו, זה הראייה הכללית שלי, אבל אני כאילו, בסופו של דבר, אני רוצה לפרוט את זה, לראות איך הדבר הזה מתנהל, איך המנגנון עובד, איזה הצדקות אפשר להשתמש בהם, וגם קונפליקטים בתוך המדינה. הקיבוצים הם חלק מהמדינה. הקיבוצים מקבלים אדמות מהמדינה, הקיבוצים מקבלים עובדים מהמדינה, הקיבוצים מקבלים כוח אדם. כאילו, איך הדבר הזה עובד? אז זה באמת, כאילו באמת, גזענות זה א' ב' שלנו. אוקיי. איפה? כן. מה שלומך? בסדר. כן, דיברתם פה על הגיור לחומרה. רציתי לשאול שאלה. אם יש דבר כזה גיור לחומרה, כן? אני לא יודע אם קיים דבר כזה בעדה האתיופית, כן? לא, בעדה האתיופית
דבר כזה. זאת אומרת, אתה מתכוון בהלכה האתיופית? כן. אין דבר כזה. אז למה העדה הולכת ונדבקת לרבנים אשכנזים, כאילו? למה אני צריך ללכת? והעניינים שלי, כאילו, אשכנזים, רבנים, כאילו, יפתרו לי את הבעיה, כאילו, שהוא לא יודע את הסיפור שלי, הוא לא יודע מי אני, הוא לא מבדיל ביני לסודני או גנאי בעצם. נראה לי שמה שניסיתי להראות, לתאר באיזה מצב יהודים מאתיופיה שהגיעו לישראל בשנות ה-60 וה-70, באיזה מצב הם היו, ולמה בעצם באיזשהו מקום האפשרות של להתנגד לאיזשהו מהלך של הרבנות היא כמעט ולא קיימת. קצת מקוטעת, אפרת, אני לא יודע אם זה רק אצלי, אבל קצת מקוטעת. כן, כן, יש שם משהו. לא שמעתם את מה שאמרתי? בחלקים. כן, לא. חלקים כן, חלקים לא. אתם שומעים עכשיו? כן. עכשיו, כן. אסף, מה שאני מנסה להגיד שהיום, בתור אנשים עם זכויות, עם מעמד, אז יש לנו באמת, אז באיזה מובן אנחנו יהודים אז? באיזה מובן אנחנו יהודים? אם אין לנו הגדרות מי יהודי אצלנו בעדה, ואם אין לנו גיורים לחומרה, אז באיזה מובן אנחנו יהודים? אז כאילו את יהודיה עכשיו במובן של הרבנים אשכנזים. כאילו, אז אם זה ככה אפשר להגיד לך פעם יהודיה, פעם לא, מתי שבא להם, כאילו. בעצם זה מה שהם עושים. תראה, תלוי, מה שמעניין אותי זה הקשר בין להיות יהודי ללהיות אזרח. עכשיו אתה מדבר איתי על כאילו איך אנחנו בתור קהילה תופסים את עצמנו ושאנחנו אולי צריכים לתת פייט או כל מיני דברים מהסוג הזה. זה פחות משהו שאני יכולה לענות עליו, כאילו אפשר לקשקש, אני לא יודעת. אז מה כל העת אומרת, אנחנו יהודים, אנחנו ככה, אנחנו ככה. באיזה מובן אנחנו יהודים? מי אנחנו? אין לנו מסורת. 2000 שנה היינו באתיופיה. על איזה מסורת אנחנו חיו? בשביל מה עלינו לארץ? בשביל לעבור גיורים? כאילו פה אנשים אליטים בעדה, מלומדים, מביאים סיפורים מרתיקים עליה דרך סודן, אבל בעצם על הסיפור האמיתי, על מה שאנחנו עוברים, בעצם התעללות כאילו במרכזי קליטה, ובעליה עצמה גם כן. הם לא מספרים על זה. אנחנו לא יודעים מי אנחנו, כי אנחנו לא מצליחים להגיד את עצמנו, מי אנחנו? אנחנו פשוט אין להם סמכות. אנחנו חרגנו פה מהזמן, אז אם אפשר במילה, 2 ונסכם, כי אנחנו כבר הרבה מעבר לזמן של המפגש. אז אני אומר, אם אנחנו יהודים, אז למה אנחנו לא יהודים כמו כל אחד? למה אבותיי לא יכולים לעשות את הגיורים כמו שהאשכנזים רבנים עושים? כי ההנהגה הרוחנית שלך אין לה מעמד במדינת ישראל. אז למה את אומרת כאילו שאנחנו יהודים? אני לא אומרת שאנחנו יהודים, אני לא מתעסקת בשאלה אם אנחנו יהודים או לא. אז מי את, איך את מגדירה את עצמך? אני, נעים מאוד, אפרת, דוקטורנטית לסוציולוגיה, אזרחית מדינת ישראל. זהו? טוב, נראה לי שנמשיך את השיחה הזו, נחליף טלפונים, ואני אספר לך על קורות חיי האישיים. טוב, בסדר, היה לי הרבה שאלות, כאילו גם רציתי לדבר על המחנה ריכוז שנמצא באדיס אבבה גם בגונדר, שמכינים אותם לשחיטה פה אצל הרבנים, אבל הבחור אומר שאין לנו זמן. אז כן, את יכולה לקחת את המספר מה זה? אז תכתוב בצ'אט את הפרטי התקשרות, טוב. יהיו עוד הזדמנויות ויהיו לנו עוד מפגשים, ואני בטוח שאפשר לעלות את הדברים. נעשה את הבלגן.
אני רוצה מאוד להודות לאפרת... מפה הכל נובע, כל הרגשי נחייה. סליחה. אני רוצה להודות לאפרת ירדאי על ההרצאה המרתקת ולכל מי שהשתתף בדיון. אני רוצה, ההרצאה הזו אני חושב פותחת, נתנה לנו איזושהי טעימה מהמחקר של אפרת, ואנחנו רואים כמה חשוב להמשיך ולהרחיב את המחקר על יהודי אתיופיה. אז אני רוצה בהזדמנות הזאת להזכיר שאנחנו, המרכז למורשת יהדות אתיופיה, הוציא קול קורא לתמיכה במסטרנטים ודוקטורנטים שמתמקדים, שהמחקר שלהם עוסק ביהדות אתיופיה על היבטים וגוונים שונים. אתם מוזמנים להסתכל בדף הפייסבוק שלנו ולראות, או להעביר למי שזה רלוונטי אליו. תודה רבה לכולם, ערב טוב וגמר חתימה טובה. תודה רבה. תודה רבה, אפרת, היה מעניין. תודה רבה. ביי, תודה.